אני מתכבד להזמין לכאן את בדים וגד שפל מאגודת שפל. באמת אנחנו מודים לכם מאוד שאתם הגעתם לכאן ואתם תומכים בספורט ובתרבות, שתמשיכו ככה. אנחנו מתכבדים להזמין אתכם, תגיעו אלינו. שלום, אני הגעתי כבר. מילה אחת ממך. תודה ובהצלחה למג'דל כרום. תודה רבה. תמיד אתם, יש לכם בית חם כאן, תגיעו כל הזמן. תודה רבה לכם. תפדלו אחוואן, כל אחוואן לידי עיניים, תפדלו לאון. מה קורה גד שפל? רינה, אדלאוי, רינה, תפדל לאון. אבו חאלד, וואן אבו חאלד? אבו חאלד ושייח מחמוד, ואיפה?